נוף כנרת נמצאת בין ראש פינה לצפת, בגובה של 600 מטר מעל פני הים. מאז ומתמיד היה לי חלום להגיע לגליל העליון, ואני מאוד אוהב לארח אנשים, וזה מהות המקום. המקום מתאים לזוגות שמבקשים שקט ורומנטיקה. במקום שלוש סוויטות מעוצבות בקו נקי ושונות זו מזו. בכל סוויטה מטבח מאובזר. בנוסף, מרפסת פרטית הפונה לנוף הפתוח. המקום מגיש ארוחת בוקר גלילית מגוונת. לרשות האורחים בריכת שחייה פרטית בנויה המשקיפה לנוף. באזור שלל מסלולי טיול ואטרקציות. אני ממליץ על סיור בצפת העתיקה וסביבתה. מה שמייחד את סוויטות צימרי זה הנוף הפנורמי, השקט והשלווה.